אני יובל גרין, בן 26, במקור מקדימה, ואני סירבתי להמשיך ולהשתתף במלחמה הזאת. כבר לפני ה-7 לאוקטובר אני קיבלתי החלטה לעזוב את השירות בגלל המציאות של הכיבוש ברגע כזה. נכנסתי אל תוך עזה בדצמבר, והזמן שבו ביליתי שם העברנו בעיקר בתוך בתים של אנשים שפונו מהבתים שלהם. היה לי מאוד קשה ההרס שהשארנו מאחורינו. לא משנה כמה ניסיתי לדבר ולשכנע, אנשים המשיכו לייצר הרס מיותר, גרפיטי, לקחת כל מיני מזכרות קטנות וטיפשיות שפשוט בזזו מהבתים של אנשים. הרבה מההרס הזה לא נוצר רק מסיבות מבצעיות. הצבא מנסה להגיד לנו שאנחנו עושים דברים בשביל לשרת איזשהם מטרות צבאיות, אבל זה פשוט לא נכון. הכל מתערבב בתוך עזה. וזה מייצר מצב כזה שאתה אף פעם לא יכול לדעת למה אנחנו עושים דברים. מה שברור זה שלפחות חלק מהמקרים, לפחות חלק גדול מהמקרים, אנחנו הורסים אך ורק כדי להרוס, ומשאירים מאחורינו חורבן מוחלט. זה פשוט מייצר, זורע את הזרעים למלחמה הבאה. מייצר אנשים כועסים שבוודאי וירצו להילחם נגדנו, שבוודאי וירצו לפגוע בישראל בחזרה. בן אדם שאיבד את כל מה שהיה לו, את הבית שלו, את הבית של ההורים שלו, שכל כך הרבה מקרובי המשפחה שלו נהרגו בגלל ההפצצות של צה"ל, אני לא יכול לחשוב איך הדבר הזה מייצר אנשים שיוכלו בעתיד לחיות איתנו בשלום.